שדנו לשלושה מאסרי עולם פלוס עוד 20 שנה את עמירם בן אוליאל על רצח 3 אנשים ועוד עבירות בדומא. כי אשתו כתבה השבת שזה עוול. תשובה, זה עוול. אי אפשר לבסס הרשעה על הודאה. זה לא הולך. בדיני ממונות ודאי זה הולך. הוא מודה שחייב כסף, תשלם. אבל אין אדם ישים עצמו רשע. ולכן זה לא שווה. אבל בגמרא שלנו, דף כ"ד עמוד א', מסופר על תלמיד, מר זוטרא חסידא, שהתארחו באכסניה ונעלם כוס כסף שאחד מתלמידיו גנב. הוא ראה תלמיד אחד למה שידה בגלימה דחברי מנגב ידיו בגלימה של חברו, אמר לא אכפת לו ממון דחברי, סימן שהוא לא אכפת לו מהכסף של אחרים, כפתה, כפו עליו, ועודה, ועודה. אם כן, אתה רואה שאפשר בכפייה עד שאדם מודה. אמנם זה רק לשיטת הראש. ככה אומר הראש, שהיכו אותו. האור זרוע אומר לא. זה כפייה במילים. כלומר, תפסו במילה, שאל אותו, עשה לו חקירת שתי וערב, אז שבסוף לא היה לו כוח לכפור, ועודה. על כל פנים, על פי שיטת הראש, אפשר לכפות במקום. וכך מופיע בכמה תשובות. יש בספר ברשבץ, רשבץ, ג' קופסה מחת, קופסה מחת, כסח, על אדם, שני אנשים הלכו בדרך, אחד היה עיוור, השני ראה מעללים, ולעיוור היה מעיל מבפנים כל רכושו באבנים טובות, והוא גנב לו. הגיע לעיר, זיהה אותו, אבל בשביל עיוור, צעק עליו, לקחו אותו לבית דין, הפעילו לחץ פיזי, הוא הודה. אז אתה רואה שאפשר להפעיל לחץ. בפשוט פנים מהירות, בית קוף נון ה, שצריך רק בית דין חשוב שבדור. לא כל בית דין יכול לעשות את זה, אנחנו לא סומכים עליו, וצריך גם רופא שיעריך האם הוא יכול לעמוד בזה, לא יכול לעמוד בזה. זה עמירם בן אוליאל. עשו לו דברים מאוד קשים. הרעיבו אותו, הצמיעו אותו, מנעו ממנו שינה, קשרו אותו באופן כואב, ועוד דברים ששכחתי. היכו, שינה, הקור, קור, כפה מקור. עוד זמן ועוד זמן, בפעם האחרונה, 7 שעות עינויים. מהסוף הוא נשבע. אכן, בשו"ת גינת ורדים, אבן העזר, כלל ג' סימן ט', הוא מספר על אדם, מצאו אותו הרוג.
ולא זיהו את הפנים. וחקרו הרבה, ואמרו, הנה במסלול הזה, נסע בעל עגלה גוי. הוא לקח מישהו ולא חזר עם מישהו, אספו הרבה עדויות נסיבתיות, לקחו אותו, עשו לו עינויים קשים, ובסוף הוא הודה. ואמר גם את השם של היהודי. ועל יסוד זה התירו את אשתו מעיגון. אז אתה רואה ש... שכן לפעמים אפשר. אבל הוא אומר, זה לא כלל גדול. תלוי בשופט, ותלוי בנידון, תלוי בנידון. לפעמים מבטיחים לו, אם אתה תודה, תקבל זה וזה וזה וזה. אז הוא מודה. ולפעמים הוא פחדן נורא. הוא רק שומע שריקת שוק, שוט, מיד הוא מודה מה שאתה רוצה. ולפעמים הוא קשוח. הוא מעדיף למות מאשר להודות וחולל כבודו. אבל בי שבאמת הוא עשה. צריך לבדוק מי הבן אדם שעומד מולנו. ולבדוק איך השופטים מדברים. וגם בעיקר, אי אפשר ככה להתנפל על בן אדם, לקוט אותו. צריך עדות נסיבתיות חזקות. מה זה עדות נסיבתית? אין עדים. אבל יש נסיבות שמהם אפשר להסיק. למשל, שניים נכנסו לחדר, אחד יצא חבול. ומה הוא הרביץ לי? אף אחד לא ראה. אבל מסתבר שהוא הרביץ לו. לא נכון, הרביץ לעצמו. קושיה. יכול להיות. שהרביץ לעצמו כדי להפליל אותו. אלא אם כן יש לו מכה באמצע הגב שאי אפשר להרביץ לעצמו. זה עדות נסיבתית. עדות נסיבתית הכי דופה. זה משפט שלמה. לא היו עדים. אבל היא אמרה, היא אמרה, נו, זה לא רואה. אלא, התורה אמרה, על פי שניים עדים יקום דבר, ואין לך שני עדים. אז לפעמים סומכים על עדות נסיבתית. זה בעברית מודרנית. בעברית ישנה זה נקרא אומדנה. בנפשות אין אומדנה. ראו אותו רודף אחריו עם החרב, מצאו אותו בפנים. זה מת, זה עם החרב שוטט את דם. לא. אתה תעשה טעות, תהרוג בן אדם, אתה לא יכול להחזיר. בדיני ממונות סומכים על אומדנה. אומדנה, אבל אומדנה זה מוכח. כל מה שאמרתי, מכה באמצע הגב. זה אומדנה דה מוכח, או משפט שלמה, זה אומדנה דה מוכח. היא אמרה שהיא לא רוצה שימות, היא אמרה, גם לי, גם לך לא יהיה נובע זה. זה אימא זה. כשיש אומדנה, טובה, חזקה, אבל זה לא 100%, אז אפשר לכפות עליו, שהיא יודע, אפילו בגמרא שלנו, בדיוק נעלם כוס, והוא מנגב ידיו וזה, אבל זה לא בטוח. אבל בכל זאת זו אומדנה חזקה מאוד. וגם רב זוטרא חסידא, יש לו עין, הוא מרגיש, אבל זה עדיין לא הוכחה. אגב, שלמה המלך כתוב בהרבה מפרשים שהוא ידע ברוח הקודש על המקום, אבל זה לא הוכחה משפטית רוח הקודש, צריך הוכחות. לכן הוא עשה אומדנה דה מוכח. ובייך כל העם איך הוא חכם. אבל הוא בעצמו ידע ברוח הקודש.
אז יכול להיות שהם אחזו אותך גם מידה ורוח. בהרגשה הפנימית. אבל היה לו מדינה שהוא רב. ביום בסיכום, אפשר לכפות, אבל, זה לפשיטת הראש, אבל הראש ככה אומר, לא אור זרוע. אור זרוע זה חקירת שתי בערב מעייפת, ומסבכת, ומתאה, עם מכשולים. אבל יש כמה תנאים. א', שיש עדויות נסיבתיות, כלומר אומדנות, חזקות מאוד, ב', שצריך בדין גדול, בדין גדול, רציני, כבד, לא כל בדין יתחיל לתת מכות לאן נגיע. 3, צריך לאמוד היטב את הכוח של הבן אדם. יכול להיות שהוא הודה, הוא מפחד, הוא פחדן, אז זה לא אומר כלום. יש אחד גיבור שבגיבורים, והוא לא הודה, ובכל זאת הוא חייב. יש אדם לפעמים מעדיף להתאבד מאשר לסבול בושה וחרפה. כל זה חסר במקרה שלנו. אין עדויות נסיבתיות. יש הרבה עדויות נגדיות. שערבי שכן אומר שהוא ראה שני אנשים, ולא אחד, שניים. יש לו אליבי. כלומר, עדויות שהוא היה במקום אחר. כמובן, עכשיו אפשר לבדוק את האליבי, כי אפשר תמיד לתאם. אבל אפשר לחקור את האליבי לפני שבעל האליבי נפגש איתו. וכן הלאה וכן הלאה. לא רק שאין עדויות בעד, יש הרבה עדויות נגד. ולכן, זה לא הולך, זה לא בדין גדול, זה לא נתמך בעדויות נסיבתיות, אלא להפך. וכל כך עינו אותו, שבסוף הוא נשבר. 3 פעמים הוא הודע. פעמיים, שני הפעמים הראשונות, בית הדין פסל. אמר, זה הודעה בעינוי. פעם שלישית הוא לא פסל. אז הבית דין בעצמו, בית המשפט בעצמו מודה שיש פה. ולכן, חסרים פה 3 התנאים. 3 התנאים האלה, זה לא, זה כתוב בתורה, בפוסקים, הראשונים, האחרונים, אבל זה דברים הגיוניים, שכל אדם ישר מבין. שצריך, זה אי אפשר רק לבנות על זה, אלא לצרף. שצריך בית דין, בית משפט רציני, כבד, ובנשים וזה וזה. ושצריך לעמוד את, מה שעשו לו. עכשיו, זה נכון. השבק הוא לחוץ מאוד מפני טרור יהודי. ובצדק. טרור יהודי יכול לגרום המון נזקים. נזקים שערבים אחר כך תהרוג אחד, יהרגו לך 100, יעשו לך פצצה, מה הם יכולים לעשות? המון דבר. מה שהם יושבים בשקט זה נס ניסים. לא פשוט. פה ברמדאן הולכים מאלף ערבים ברחוב. וכמה אירועים היה? 0. כי המשטרה מחזיקה אותנו כסף. אבל אתה צריך לעשות דברים כאלה, הם עלולים להתפרץ. וגם מבחינה בינלאומית, איך אתה נראה? איך תגיד, איזה מקרה יוצא דופן? זה לא ככה, כפי שאני. אז אני מבין שלא חוסים. יש נערים קטנים לפעמים, בן 16. אי אפשר לעשות לו כלום, הוא קטן. אבל מטרטרים אותו במשטרה. עוצרים אותו, לא מזמינים את ההורים, ועד שמזמינים, עובר זמן, וזה וזה. פעם שאלתי שבת, אתם עושים את זה כדי להרתיע?
הוא אמר, כן, צריך להרתיע. שנער ידע שאם הוא יעשה שטויות, הוא יאכל את זה. אף על פי שחוקית אפשר לעשות נגדו הרבה, אבל יסתדרו וכולו כדי להרתיע. וכל וחומר, רצח צריך להרתיע, מאוד מאוד מאוד. בסדר, אני מסכים שצריך להרתיע. אבל לא על ידי שאתה עושה עוול לאדם חף מפשע. ואיך אתה יודע שהוא חף מפשע? אני לא יודע. אין לי רוח הקודש. אבל ידוע, חזקת כשרות. או בעברית חדשה, חזקת חפות. כל זמן שלא הוא חף, שהוא אשם, הוא צח כי בדלך. אתה לא אומר כולם פושעים מה שתוכיח שאתה לא. לא הוכח שום דבר, הוא לא יכול ללכת הביתה. אז נכון, מאוד מאוד לחוצים, אבל זה לא סיבה להתעלל, גם אחר כך בצוהר, תנאים קשים, תנאים של פושעים ביטחוניים. מה זה קשור פושע ביטחוני? פושע ביטחוני זה אדם, הוא לא יודע מה, הוא ערבי, אסור לו שיפגש עם אחרים, אחרת ימסור, מה, הוא ימסור מידע, מה אתה רוצה ממנו? הוא לא פוגש אף אחד, הוא סגור לגמרי, הוא איזה וזה, הוא לא, אסור לו לטלפין, אסור לו, כמו פושע ביטחוני, אבל מה קשור ביטחוני? יש פושע פלילי, טוב, הוא רצח, בסדר, הוא לא רצח יותר, הוא רצח בתנאים האלה, בסדר. פושע ביטחוני, הוא יודע כל מיני דברים, הוא עלול מפה לארגן, מה אתה רוצה לזה? והדבר הזה עוול, וזה לא עוול הראשון. יש גם לחץ, שכחתי. לחץ לגלות אשם. אם יש מישהו שעשה, ולא מגלים מזה. זה ביזיון. זה מלחיץ את הציבור. לכן חייבים למצוא מישהו. אבל ברור, אבל זה לא, אבל היו מקרים בארץ שעצרו אנשים על פשע חמור, שמו אותם בבית הסוהר, גם יהודים, גם ערבים, ובסוף התברר שהוא לא היה רוצח, תפסו את הרוצח האמיתי. ופעם אחת שמו אדם בבית הסוהר על רצח, ובסוף מצאו את הנרצח. אז יש סברה רחבה לומר, סברה, שהוא לא, זה באמת. איך אפשר לומר את זה? ואדם, הוא בבית הסוהר, אחר כך מתברר וזה, אז הוא מקבל ביצועים, לא מקבל ביצועים, אבל הרסת לו את החיים. היו ילדים גם, חקרו אותם. אמרו, אחד התפרס בבכי בבית המשפט, אמר, כל כך סבלתי, שקלתי לשים קץ לחיי. אז לכן יש פה איזה איזון עדין. זה נכון שצריך למנוע רצח וטרור יהודי וכל וכל. ועושים את זה בצורה טובה, יש, איך אומרים, מעקב ובילוש בכל מקום, בסדר גמור, טוב. לא לעשות, להגזים, שהעסק הזה לא מתחיל. בסוף הוא יודע, יש בדיחה כזאת לסיום. השב"כ הישראלי וה-CIA והקגב"א עשו כנס משותף כדי להחליף שיטות וזה. בסוף תרגיל, תחרות תרגיל. צריך לתפוס ארנב ביער. טוב, הרוסים לקחו 1,000 איש, התקדמו, אחרי 10 דקות ארנב. אמריקאים, איזה מתקנים אלקטרונים משוכללים, אחרי 5 דקות ארנב. אנשי השב"כ יצאו החוצה, אחרי 0.5 דקה, הביאו. אמרו לו, זה לא ארנב. זה חתול. אמרו, לא, דיברנו איתו והוא הודה.
כן. אותו דבר, גם ערבים, לא כל הערבים רוצחים, אמרתי קודם, היו ערבים, האשימו אותם, ובסוף התברר שהוא לא עשה כלום. זה בן אדם, אתה לא יכול להתעלל בו. אם אתה רוצה, תצא למלחמה. זה משהו אחר, מלחמה, מלחמה. מלחמה כולם אויבים, אבל פה הם לא אויבים, הם גרים בארץ. אתה לא רוצה אותם, או שתיסוג מהשטרים, או שתזרוק אותם. אבל אם אתה שומר עליהם, אתה צריך להתייחס אליהם כאל אזרחים, גם אם אין להם זכויות אזרחיות. צריך להתייחס יפה. אי אפשר סתם ככה. אלא אם כן, יש לך שוב, עדויות, נסיבתיות, כבדות מאוד וכו'. לפי החוק לא צריך עדויות, נסיבתיות, כבדות מאוד. צריך בדל, בדל של הוכחה. לפי זה משהו קטן שנעשה כל הזמן יותר קטן יותר. זה לא רציני. אז יש הרבה דברים בחוק לא רציני. גם זה סדורוב, שמאשימים אותו שנים בבית סוהר, שהוא רצח ילדה. יש כל כך הרבה הוכחות נגדיות. ויש הוכחות שמוכיחות על ילדה אחרת. לא ילדה, היא נערה, היא זה וזה. אבל היא שייכת למשפחה מכובדת וזה וזה. אתה אומר גוי, סדורוב הוא גוי, הוא לא יהודי. אז בגלל שהוא לא יהודי, מותר לעשות לו עוול. אני לא חייב לעשות חסד למי שלא יהודי. אני יכול לעשות, מחמה בכל מעשה, אני לא חייב. אבל לעשות לו עוול אי אפשר. וגם שם זה מוקשה סביב סביב, מלא קושיות, זה לא נגמר. וכל פעם יש עוד ערעור, עוד ערעור, עוד ערעור. מה שם נראה לכם? טוב.